והנה השואב האחרון של חברת, הוא נקרא דיבוט. שימו לב לדבר הזה, שאגב מאוד מאוד לפחות אותי הדליק בצורה בלתי רגילה. שימו לב, אנחנו מפעילים אותו בצורה הזאת. שימו לב, והוא אמור להתחיל ברגע זה גם לעבוד. יפה מאוד. בנפלאות השידור החי. כן, כן. כן, הוא לוקח לו להתחמם, הוא קצת מפחד. בסוף כאלף יענו בתוך השואב, אתה יודע. כן, אתה מבין אותי. בקיצור, זהו שואב אבק שהוא מסתובב כל הזמן, יכול לנקות בעת ובעונה אחת עד 150 מטרים, כן, ועם הרבה מאוד מוזיקה, הרבה מאוד אפשרויות. הוא אמור לשוטט לנו כאן בחלל החדר, אנחנו ננסה פעם נוספת. הוא כנראה מרוב פחד, בכל מקרה, עומד לידו. זו תוכנית ראשונה שלו, מנחם, זה לא פשוט. כן, הוא יתחיל בסופו של דבר לעבוד. בבקשה, בוא, אתה תנסה. יפה מאוד. יפה מאוד. הנה, אנחנו עכשיו מנסים פה. אהבת מנחם? אני מאוד מאוד אהבתי אותו, יפה מאוד. כן, אגב, מה שמדליק בשואב אבק הזה, זה הדבר הזה, שזאת אחת הסיבות, נגיד, שאני קונה את השואב הזה אליי הביתה. שימו לב לדבר הזה. שימו לב. לא, ואני רוצה שתקשיבו. אני רוצה לראות אותך רוקד עם זה. תקשיבו לקול הבא. אהבה, נגילה, אהבה, נגילה ונשמחה. אהבה, נגילה, כשמנחם שמח, כולם שמחים. נגילה ונשמחה. את יושבת לך במרפסת, סוף הדרך, שואב לך, שואב אגב לא רע, אגב יש אפשרות גם בנוסף לזה אתה מקבל גם את אותו כמובן שואב שאתה יכול להגיע כל אותן פינות בתוך הבית. 3,450 שקלים, אבל תבדקו חבר'ה מה מתאים לכם לפני שאתם שרים עם שואבי אבק. רגע, יש לי שאלה. זה שתחייה מבסוטית מהשואב אני בטוח, אבל מהשירה? אגב, אז זאת שירה של פעם, אבל נגיד אם אתה אוהב נגיד את הביטלס, אתה רוצה... לא, כי ביטלס זה מאוד עכשווי. יפה מאוד. לא, אני אומר... מה שצריכים לעשות גלית, אפשר לתכנת כאן את כל סוגי המוזיקה שאתם מכירים. אגב, אתם יכולים גם לדאוג לכך שזה נגיד יופעל אוטומטית, כן? אתה רוצה שבשבע בבוקר אתה תשמע לדוגמה איזשהו שיר חסידי של דודו פישר לצורך העניין, כן? אתה פשוט לוחץ, אתה שואב את הבית ושומע מוזיקה חסידית. אנחנו נלך רק על הפלייליסט שלך, מנחם. אני מאוד מודה לכם. אני יש לי בראש את עצמי מתעורר ביום שאני לא משדר, בשבע בבוקר עם מנחם. אהבה, נגילה. שימו לב. נגילה, אהבה, נגילה. אני חושבת שאנחנו צריכים להקליט אותך, מנחם, שר לנו על הבוקר. כן. 3,490 שקלים עולה הדבר הזה, דיבוט של אקוואקס. אתה תהיה איתנו גם מחר בבוקר, מחר אנחנו בודקים תחפושות.